נסיבות הנוכחיות ורגלי גורמים צבאיים וביטחוניים, אין כל אפשרות להתיר את חזרת אנשי כפר ברם לכפרם. אין פעולות זו נובעת מרצון או מגמה להעניש את אנשי ברם או לפגוע בהם בדרך זו, ואינכם צריכים לראותה כאי צדק או כגמול שלילי על נאמונתכם לממשלה כמובן. בינתיים אין בכוונת הממשלה לנשל את תושבי ברם מקרקעותיהם ומאמצעי מחייתם, ותסדר לכם אפשרות חיים רגילים בג'יש.